היושב-ראש, האופוזיציה הזאת צריכה להתבייש. הם היום רקדו על הדם, רקדו על הדם של דריה. חבר הכנסת פורר, קריאה ראשונה. ניצול ציני, ניצול פוליטי. אתם יודעים שבעוד חודש אנחנו הולכים להביא הצעה ממשלתית טובה פי כמה. שנתיים הייתם בשלטון, לא הבאתם. שנתיים הייתם בשלטון, לא הבאתם את ההצעה הזאת. אנחנו הולכים להביא הצעה פי כמה יותר טובה. ישבתי עם ארגוני נשים וארגוני גברים, כי בניגוד אליכם אנחנו באנו לכאן לעשות עבודה יסודית. אבל אתם, מה שמעניין אתכם זה פוליטיקה, זה פוליטיקה. אבל זה דמיצון, נא לצאת, נא לצאת, נא לצאת, נא לצאת, נא לצאת, חברת הכנסת יוליה מלינובסקי, נא לשבת, נא לשבת, נא לצאת. אתם רק מנסים לנצל כל דבר בפוליטיקה. לא הכל פוליטיקה, מר אלקין, לא הכל פוליטיקה נאושים. חברת הכנסת מלינובסקי, דמוקרטיה, ותקבלו את תוצאות הבחירות. אנחנו מבינים לגמרי שאתם מתוסכלים, שאתם נמצאים איפה שאתם נמצאים. אבל מה שמדהים, שאותם אנשים האלה ששנה וחצי לא העבירו שום דבר מטיפים לנו. אדוני היושב ראש, אני מעדכן כאן שבעוד חודש אנחנו מגישים, מביאים את ההצעה הממשלתית. כמובן יש פגרה, אבל אחרי הפגרה אנחנו נביא את זה. והאופוזיציה כאן, שניצלה היום ניצול ציני דם, ניצלה היום ניצול ציני של רצח, אני מקווה שהיא תהיה מספיק אחראית כדי להצביע בעד חוק האיזוק האלקטרוני שאנחנו נביא. הוא יהיה חוק הרבה יותר רציני. שמעתי היום ממשרד הרווחה על כל כך הרבה חורים בחוק הזה. אנחנו הולכים להביא חוק רציני, יסודי, שיגן על נשים, מה שאתם לא עשיתם במשך השנתיים האחרונות. תודה רבה.